שלום עליכם. ערוץ יוטיוב חדש מגיח לעולם ברגע זה. קוראים לי יערה לוריה. אני אימא לשבעה, בת 51 וירושלמית. אני עוסקת בהנחיית הורים, בזוגיות ומודעות כבר כ9 שנים. וכבר עשיתי המון דברים ועבדתי עם כל מיני סוגים של אנשים, אבל לאחרונה התחלתי איזשהו מהלך בעסק, וחשבתי שאני צריכה לרענן ולברר עם עצמי לאיזה קהל אני פונה. מי הכי צריך אותי כרגע? פתחתי בעקרות קודש. אנחנו לא חבדניקים, אבל פגשנו את הרבי בכל מיני צמתים בחיים שלנו, בתשובה ובכלל. ואני חושבת שבכלל תמיד טוב לשאול ולסמוך על דעת תורה גדולה. אז פתחתי בעקרות קודש. בהפרש של כמה שבועות, אולי אפילו חודש, כמה פעמים, ושאלתי מי צריך אותי עכשיו, למי אני הולכת לדבר. והתשובה שקיבלתי זה בעלות תשובה, ולעזור להם בנושא של חינוך הילדים. הרי מה יותר בוער מהנושא הזה? ואפשר להגיד שברוב המשפחות של התשובה, הנושא הזה באמת זועק לעזרה. אז באמת אני בעלת תשובה ותיקה, ברוך השם. על הדרך שלי אני אספר. באמת הגעתי מחילוניות למהדרין, אפשר להגיד, למקום שאני נמצאת בו היום. ואני כל כך מבינה אותך, בעלת תשובה יקרה שלי, שאנחנו עשינו את השינוי הענק והמשמעותי הזה, והבאמת לא מובן מאליו בכלל בשום צורה. והרבה פעמים באים איתו אתגרים שבכלל לא היו צפויים. הרי חשבנו שמה, נעזוב את העולם קודם, נגיע לעולם חדש, קדוש, מואר וטהור, והכל יראה אחרת לגמרי. אבל בעצם בני אדם הם בני אדם, הם אותו אדם, לא משנה איזה לבוש הוא ישים על עצמו, גם לבוש רוחני. זה עוזר לנו לעשות שינוי, אבל יש דפוסים שמושכים איתנו הלאה. ויש בעיות ייחודיות לבעלי תשובה, אין מה לעשות. אני יכולה להגיד שהמגזר היחיד שמזכיר אותנו, זה אולי יפתיע אתכם, אבל יש בזה היגיון מאוד גדול, זה אנשים שהם מהגרים, מגזר המהגרים. ובעצם בעלי תשובה, הדור הראשון, הוא עושה דרך מאוד מאוד משמעותית למקום אחר. זה כמו מישהו שמהגר ממדינה למדינה וחווה את כל קשיי ההסתגלות והשייכות והשפה החדשה והמון דברים שהוא לא צופה אותם. הוא חושב שהוא עולה לארץ הקודש. וזהו, שם זה נגמר. אבל באמת רואים לאורך כל הדורות, בוא נאמר שיש פה תנועה של תשובה בערך 50 שנה, וברור מאוד שיש דברים שממש לא פשוטים והם מאוד ייחודיים לבעלי תשובה. אני חושבת שבתחום החינוך הילדים באמת מקבלים זפטה מאוד רצינית, כי באמת חושבים שהנה יאללה נגדר עכשיו דור חדש שלא ידע את מה שאנחנו עברנו קודם, אבל זה בכלל לא ככה. ואני יודעת להסביר טוב מאוד חלק ממה שקורה שם, למה זה קורה. וברוך השם גם אני חוויתי וחובה על בשרי את הבעיות האלה. אין קושי שזר לי ושאני חפה ממנו ושאני כאילו מורמת מעם. ההפך, אני מכירה את החיים מבפנים, ויש לי כלים שעזרו לי מאוד מאוד ועוזרים לאנשים שאני עוזרת להם. וכל היופי זה ממש יש על מה להישען ובמה להיעזר. אני פה כדי לעזור לבעלות תשובה בכל התחומים שבהן הן מרגישות שהן רוצות להשיג מטרה ולא מצליחות. זה יכול להיות קשור לתשובה וזה יכול להיות לא קשור לתשובה, אבל בסוף הכל קשור. אתם תראו, אנחנו נעבור פה דרך. אני פתוחה לרצונות ולבקשות ולשאלות שלכם. אני קוראת כל הודעה, ואני מאוד מבקשת מכם לתמוך בערוץ בזה שפשוט תעשו את כל מה שצריך, לרשום על המנוי, ללחוץ על לייקים, להגיב ולשתף, כי ככה אנחנו נגדל וככה אני אעזור לכם יותר. כי אם זה יהיה ערוץ של 4 אנשים, לא יהיה לי שווה, נכון? אז אני רוצה להתייעץ אתכם על השם של הערוץ. יש לי 3 רעיונות. 1, חוזרת הביתה. 2, תשובה מאהבה. והשלישי, תשובה על תשובה. אם אתם מכירות את המושג הזה, אני חושבת שהוא מאוד קשור למה שיקרה פה. מעניין אותי לשמוע מה אתם חושבות, ואם יש לכם רעיון אחר. אז מה אתם רוצות שיקרה בערוץ הזה? מה אתם צריכות? מה אתם מבקשות?
בעניין של חינוך הילדים ובכלל, זוגיות גם כן, עוד לא אמרתי כלום על זה, זה נושא מאוד בוער לכולם ובטח במשפחות של בעלי תשובה. אז בלי לייאש, הולך להיות פה דווקא העצמה וגדילה ונלמד דברים שפשוט יעזרו לכולם לצעוד קדימה ליחסים שהם רוצים, לקשר עם עצמם ועם הסביבה שהם רוצים, ותכתבו לי על השם של הערוץ.